שיו, איזה כיף, סיימתי לעבוד. שיט, אני לא מאמין איך שכחתי. יש לך מותי המכשפה הזאת יום הולדת. מה לעזאזל אני יכול לקנות לה? אני אקנה לה כלב. היא בכלל אלרגית. אולי חולצה, אבל מה המידה שלה? אני אסע להסתובב בקניון. אבל הפקקים והתורים... עדיף שאני כבר אכתוב לה מכתב התנצלות ואשלח לה פרחים וזהו. רגע, איך לא חשבתי על זה? יש לי רעיון מבריק. אני פשוט אחטוף אותה. ואחבר אותה לאלקטרודות, ורק אז אני אדע איזה מתנה היא באמת רוצה. אז מה אני אמור לעשות? ווישיקס. וואלה? אין מצב, יש לה רשימת מתנות ואני רק צריך לבחור? איזה כיף, גם קניתי מתנה מושלמת וגם נפתרו לי כל הבעיות.